Thank you all so much for coming. It's truly an honor for me to see so many friends and family here. I really appreciate all the effort that everyone has made to be here. Hello, Mordechai. Okay. I particularly want to thank my wife, who has been so encouraging of me. My numerous photographer friends who have helped me in my growth as a photographer. Some are on the way, hopefully. Anyway, and particularly my father, who is a photographer himself, and even my very first lessons in photography. The city of Beit Shemesh, Fatami, for allowing me this opportunity, and of course Hashem for helping me get to where I am today. Photography for me is an exercise in mindfulness. It's a way to become fully immersed in the present and to be hyper aware of your surroundings. Everywhere you look, there are visual stimuli that are too numerous to count. And to prevent ourselves from this sensory overload, our brains have learned to filter out what it considers inconsequential so that we can focus on what's important. If you haven't watched one of those popular videos on YouTube where you're asked to focus on something, say, for example, people tossing a basketball around and then later asked to comment about what you observed, I highly recommend it. That said, in our brain's quest to make our lives more streamlined and productive, there is an unfortunate side effect in that we're essentially blinded to much of what's around us. We see only what we expect to see. And although I'd like to deny it, my brain helps me the same exact way. However, when I'm with a camera, a funny thing happens. I'm able to disrupt this process. I'm no longer actively looking to see something. Rather, I become more of an observer. Maybe it's like the way a baby looks at everything in the world in wonder, where there's no pre-existing ideas or judgments about the world, what it should look like. And when you look at the world in this mindful way, you're able to start to really see what the world looks like around you. So each of us is unique. And our way of mindfully experiencing the world around us is similarly unique. So the photos in this exhibit are just merely my way of trying to capture what I see when I'm no longer captured by actively looking. And I hope that these photos give you a glimpse into another way to see the world. And with the proliferation of smartphones, I would encourage everyone here to see what happens when they take a few minutes out of the day and practice mindfully looking at the world with the other cameras. For anyone who's interested, I would like to have a little session, I guess, on basics of photography and composition. And I'll share that information about that. Maybe I'll do it in Beit Amen. There's an artist house that they have sometimes things. Anyway, I'll share details about that later. And if anyone is interested in purchasing or knows anyone who might be interested in this, then we'd be grateful if you shared that information. Thank you again very much for being here, and I hope you enjoyed the photos and the exhibits. I'll be happy to answer questions about where you've taken and background and stuff like that. And thank you again so much. תודה רבה, אברהם. אני רק רוצה שתדעו שהסיפור הזה שאנחנו יושבים כאן בלובי של העירייה ועושים פתיחה חגיגית מאוד לצד הצקצופים של המגנומטר, של המעליות כאן, יש לזה עניין מיוחד. למעשה מאז שראש העיר נכנסה לתפקיד שלנו, התחלנו לעשות פה תערוכות בלובי העירייה כדי לאפשר לאנשים שמגיעים מהעיר כולה, מפה, שמגיעים מכל רחבי העיר וגם מחוצה לה, לכל מיני עניינים פה ברשות, להיחשף ליופי שנמצא לנו כאן בעיר שלנו. זכינו לעשות, וזה כבר מספר מעודכן, 70 תערוכות לאמנים תושבי העיר בית שמש, והרשימה של האמנים שהולכים ומתגלים רק הולכת וגדלה.
אז תודה רבה אברהם, בשבילנו אתה לא 70, בשבילנו אתה אברהם נחר הצלם שהגיע והביא את נקודת המבט הייחודית שלך לכאן, לבניין העירייה, ובעצם את התערוכה שלך במשך שבוע אנשים יבואו ויחשפו אליה. ועכשיו זאת ההזדמנות שלי להזמין לכאן את ראש העיר, להגיד מילות ברכה. וואו. It's very exciting, and they say about every exhibition that it's facial exhibition, but when it's in English, it's very, very unique because we have no exhibition in English until now. So it was the first exhibition like that. אז שלום לכולם, ואני מאוד שמחה להיות כאן, וכשאומרים 70 פנים לתורה, אז התערוכת 70 שלנו זה בדיוק העניין, וזה בהחלט מאוד מאוד מרגש. אני אגיד שכל פעם כשיש תערוכה כאן, אני חושבת שהגענו לשיא, וגם התערוכה שלך הייתה שיא, וגם שלך הייתה שיא, וכל פעם אני מרגישה שכבר יצרנו פה איזה משהו מיוחד, וכל פעם מגיע עוד משהו מיוחד. וחשוב לי שני דברים להגיד. בעצם הבחירה להיות צלם זה הבחירה לתווך את המציאות לאנשים, ואיך שאתה מצלם ככה אתה בוחר שאנשים יראו את המציאות, וככה אתה בוחר שזה מה שישאר במציאות. תמיד אומרים שהצלם בחתונות יותר חשוב מהרב, כי הוא מחליט מה יישאר אחר כך ובאיזה זווית עומדים. אף אחד לא זוכר שבאמת אמרו לו, וזה לא טבעי, כי כשמראים לנכדים זה נראה הדבר הכי טבעי. ואני חושבת, אני הסתכלתי היום על התלייה של התערוכה, אני חושבת שהבחירות שלך לזוויות של הצילום בעצם זה להגיד, יש לי דרך לראות ולהגיד איך אני רואה את המציאות. אני רציתי לדבר רק על התמונה הזו ברשותכם. אני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל יש משהו בתמונה הזאת שהוא חלום. תחשבו שפעם לא היו אוטובוסים, ופעם כדי להגיע ממקום למקום, רק עכשיו אנחנו קוראים בפרשיות השבוע, כשיוסף היה צריך ללכת לחפש את אחיו בעמק דותן, המחשבה שהוא עשה את זה ברגל, עלה הרים, ירד גבעות, הלך שבילים, במקום איזה 4 קווי אוטובוס אבל יש משהו בתמונה הזו, שכשאתה נמצא באוטובוס, אתה נמצא בחוויה שאתה לא זז, אתה יושב באוטובוס, אתה לא עושה כלום, אתה יכול לקרוא, לאכול, לברך, לעשות כל מה שצריך, אבל בעצם אתה נמצא בתנועה מתמדת. ואני חושבת שזו התמונה שמבטאת את כל מה שמדברים כאן, על היכולת להיות בשגרה, בסטטיות ובתנועה כל הזמן. ופעם לימדו אותנו בפיזיקה, שתנועה זה מושג אובייקטיבי, משהו נע. היום אנחנו מבינים שתנועה זה מושג סובייקטיבי, אתה יכול להרגיש בתנועה ואתה יכול להרגיש סטטי, ואני חושבת שזה הביטוי המשמעותי של הציורים שלך, שכל אחד בוחר איך הוא רואה את המציאות. אז קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה, ותודה ששיתפת אותנו. ואנחנו כעירייה, באמת אני יודעת שיש פה תחושה של מעבר, אבל זה בכוונה. כי כל מי שנמצא כאן יצא, מחר כשהוא בא לעבודה הוא עוצר, הוא מסתכל, הוא מדבר, הוא מספר. זה קהל שבוי, בשונה מתערוכה שאנחנו שמים באולם, שרק מי שיודע על התערוכה ורוצה לראות אותה בא אליה, שלום. עכשיו כל מי שעובר כאן נאלץ לדעת שיש תערוכה, וזה מבחינתי חלק מהגדלת החשיפה לאומנות שיש כאן, ואנחנו רואים לזה ערך מאוד מאוד גדול וחשוב לי מאוד. אני רוצה שני דברים להגיד. אנחנו התחלנו את הצגת התערוכות האלה באמת לפני 5 שנים, וכל פעם הייתה תקופה מיוחדת בדרכה. אני חושבת שהמציאות שבתוכה אנחנו נמצאים היום, שהוא מצד אחד יום מאוד מאוד קשה, התבשרנו על הרוגים מאש כוחותינו, הרוג בכלל זה טרגדיה, הרוג מאש כוחותינו זה טרגדיה, 3 זה טרגדיה, וזה ימים מאוד קשים. באמת, זו הייתה שבת בלתי נסבלת. כשבנוסף לזה עוד תושב בית שמש, לוויה, אבא ל6 ילדים, בנוסף לזה טיל שנופל בכניסת שבת בעיר בית שמש, הכל ביחד מאוד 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 קשה. ומאוד קל לשקוע בדיכאון ובאבל, ואנחנו שם.
היינו בלוויה ביום חמישי בלילה ובכינו, וביום חמישי אני עוד הלכתי לבקר פצועים בבית חולים והיה לי מאוד מאוד עצוב. ואנחנו כל הזמן נעים בין המקום שבו עצוב לנו ולא ברור לנו לכמה זמן זה ייקח, ולחלק מאיתנו יש ילדים בצבא עכשיו שאנחנו כל יום מתפללים שיהיה איתם בסדר ושיחזרו בשלום, ובו זמנית אנחנו עושים פה תערוכה. ואני מרגישה שכשאומרים ניצחון הרוח, מתכוונים לדבר הזה. כן, יש פה ניצחון של הרוח, היכולת שלנו בו זמנית לראות, אני חושבת על זה כל הזמן, לראות פה מסך שמדווח על דקירה בשומרון, ויש צבע אדום בעוטף עזה, זה תכף אתם תראו את זה בספירלה. אז יש צבע אדום, ויש, זה אנחנו ממשיכים לראות את החדשות, ממשיכים לקבל דיווח על ההרוגים והפצועים, ובו זמנית יושבים באולם שמדברים על תערוכה ועל אומנות. יש בזה משהו עם דיסוננס מטורף, אבל אני חושבת שזה מה שמייצר את הבריאות הנפשית שלנו. כן, לי ברור שלחמאס הייתה כוונה ברורה להשמיד אותנו כעם פיזית ורוחנית ונפשית וחברתית, ולייצר פילוגים בינינו, ולייצר בינינו את הפיצולים. ואנחנו כאן בעיריית בית שמש, עומדת בראש העיר מול אומן מבטיח, ואומרת, אף אחד לא ינצח אותנו, אנחנו ננצח ויהיה בסדר. אנחנו נבכה כשצריך, נשמח כשצריך ונשמור על השגרה. ונאפשר לעצמנו חיים בריאים ונכונים וטובים. אנחנו יודעים שזה ייקח זמן. אני נערכת למלחמה שנה קדימה. זה איפה שאני בראש. בשנה הקרובה אנחנו נתעסק עם זה. אבל אנחנו בשנה הקרובה נעשה אומנות ונבנה וניצור ונמשיך להתקדם ונמשיך לעשות דברים טובים, כי אנחנו מאוד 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 מאמינים בזה. ואני מודה לך שלא נתת לשום דבר לשבור או לעכב, כולל או למלחמה, כי אני מרגישה שזה חלק מהניצחון שלנו במלחמה. העובדה שמעמידים פה תערוכה בכזה יום היא בעיניי אמירה מאוד חזקה. אז אני מודה לך מאוד, גם על זה ששיתפת אותנו, וזה שאנשים יראו ויכירו אותך דרך התמונות ויבינו מה אתה עושה כאן, ומנצלת את הרגע המיוחד הזה, באמת להתפלל לקדוש ברוך הוא, שתהיה החלמה מהירה לפצועים שלנו. יש לנו למעלה מ10,000 אנשים שפצועים לאורך המלחמה, שכל המשפחות יתאחדו בעזרת השם, הסבתות והאחים והילדים יחזרו להיות משפחה ויחזרו בריאים גם בגוף וגם בנפש, ושכל החיילים שלנו בצפון ובמרכז ובעזה יחזרו אחרי שהם עשו עבודה טובה, ושהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, ושנוכל לחגוג שגרה וניצחון. אבל עד אנחנו נתאמץ להיות אנשים יותר טובים כדי להיות ראויים להם, ועד אז נעשה תערוכות, נלך לבית ספר, נחתן ילדים, נוליד ילדים, נעשה קניות ונגיד לחמאס, אותנו לא מנצחים. אז תודה רבה, ושיהיה לנו שבוע של בשורות טובות.